הקדוש ברוך הוא אומר לך, אלעד היקר, ככה, תקשיב. במאמורות של החיים יש לך שני דרכים, תילחם לבד או תסמוך עליי שאני אעזור לך. כלומר, מה יהיה מחר? טוב או לא טוב? חד משמעית טוב. אתה תתחתן או לא תתחתן? חד משמעית אתה תתחתן. איזו אישה תהיה לך? השתבח שמו לעד בורא עולם, ייתן לך את האישה משורש נשמתך, שמשלימה אותך. אתה מתחיל משפט, היא גומרת משפט. הכוונה לא שהיא חותכת אותך באמצע, אלא שאתה, כי שתוק, אני מסיים, לא. אתה מתחיל משפט, ומרוב שהיא אוהבת אותך ומכירה אותך, היא ממשיכה את המשפט שלך, כי היא משורש נשמתך. ילדים שיהיו סביבך כמו פרחים, סוגה בשושנים, כמו גן של שושנים, שהפרחים והקוצים מסתדרים ביחד. ככה הקדוש ברוך הוא מביא לך גם את האנשים מסביבך, אחי. פרנסה, אתה תהיה עשיר גדול. איך אני יכול לשכנע אותך שאתה תהיה עשיר גדול? תצא מהלופ הזה שאתה קטן. כל העשירים בארצות הברית, מחקר שגילה, כל העשירים בארצות הברית, מאז שהיו ילדים קטנים, האמינו בכל נימי נשמתם, אני הולך להיות בן אדם עשיר. אני הולך להיות בן אדם עשיר. אני הולך להצליח בחיים בגדול. ללא יוצא מן הכלל, כל העשירים האמינו והתגשמו להם החלומות. יש ספר שהיה הצליח בגדול בסרט שקוראים לו The Secret, הסוד. ראיתי את הסרט הזה. סרט צנוע, אין בו שום דבר. אבל The Secret, הסוד, מה הסוד? גילינו אותו אלפי שנים. הובילו מאבא לבן. מחשבה יוצרת מציאות, חשיבה חיובית יוצרת מציאות. בורא עולם אומר לך, ביתי, אם את תשמחי עליי, שהכל יהיה בסדר, אני מבטיח לך שהכל יהיה בסדר. בורא עולם אומר לך, הבוטח באדוני חסד יסובבנו. באיזה אפלה שאתה לא נמצא, אחי יקר שלי, אומר הבעל שם טוב, אתה לא נמצא איפה שאתה נמצא. אתה נמצא איפה שהמחשבה שלך נמצאת. אתה נמצא לא פה, הגוף שלך פה. הנשמה שלך נמצאת איפה שהמחשבה שלך נמצאת. אדם יכול להיות בבית הסוהר, אבל להיות חופשי ומאושר, ואדם יכול להיות חופשי ומאושר ולהיות בבית הסוהר. איך זה יכול להיות? הוא אפל במחשבות שלו. הוא חושב שלילי. הוא חושב דברים לא טובים. למה, אחי? למה? הפוך על הפוך על הפוך על הפוך.